ולנו אין ירוק. ביבי יקוק, ולנו אין ירוק. ביבי יקוק. אחרי שישי יהיה חוקי, בואו תעשנו איתי. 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 I say cannabis, you say legalization. Cannabis, legalization. Cannabis, legalization. הקנאביס הוא ירוק, נשנה כאן את החוק. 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 חבר! צריך מה אני מסדר, לא, לאן, לאן? אתה לא עבריין! דור שלם דורש ירוק! דור שלם דורש ירוק! דור שלם דורש ירוק! דור שלם דורש ירוק! תאשרו את זה כי בינימאן! די לפגיעה בחוף כפרה!